אין לי בעיה לשבת אחריי. מה קורה? זה שבועיים, אין אחד, זה יכול את הכסף. איך היה? אצלכם? בינתיים לא היה שום דבר מעניין. שיחקנו קשר. יכולה להיות כמה דקות פה עם... איך אתה מתאר את המקום? אחלה, מקום ממש אני לא יודעת. ממש מושקע, ממש פצצה. ואני אחזיק לך אותו? לצערי, אנשים משקיעים סתם את הזמן כשאני זה שטח הראשון, אבל יש לאנשים תקוות שזה דבר... אז אולי כבר נעשה את הרעיון עם המנצח. אז תעשה את הרעיון, תרשום שזה לפני שניצחתי אגב, תדעו. לא תחשבו שזה בדיעבד. אז זהו, אז חוץ מהטורניר שאין אנשים... אתה לא תדבר איתי אחר כך. אתה מכיר את זה? מה אתה אומר? צחי 2009. אני הוספתי לך שנה. וואלה, נחמד פה. נחמד. מלון סבבה, אוכל סבבה. אין כל כך הרבה תקוות לגבי הטורניר. למה? לא צפוי להיות משהו מקצועי. לפי מה? זמן של בליינדים, כמה צ'יפים. ואיך סוג האנשים? סבבה לגמרי, סבבה. נראה שמבינים משהו? חלק כן, חלק לא. היום אני קצת יותר לשחק בינתיים עוד לא יצא לי חוץ מאונליין, עוד לא שיחק כלום. בסדר. זהו, נראה מה יהיה, זה טורניר מחר. איך המקום? סבבה לגמרי, שעמדנו לשחק. יפה.